שמי אורית גורן, כולם מכירים אותי כאורית הנגרית. בשנת 97 עבדתי בהום סנטר. כשישבתי עם הבחור שעובד ביחד איתי, עשינו בדיוק את אותה עבודה. הכל התקיים לפי החוק, ובכל זאת, בגלל שאני אישה, אני הרווחתי 3,500 וגיליתי שהוא מרוויח 5,000. המעסיק שלי, הוא לא רוצה לתת לי מכתב פיטורים. אחרי 12.5 שנות מאבק, החלטתי לפנות לשדולת הנשים. הם התגייסו לשמחתי ללא תמורה, בפסק דין היסטורי ניצחנו בערכאה השלישית. בלי שדולת הנשים למעשה לא הייתי מצליחה להגיע לאן שהגעתי במאבק הזה. אני התקשרתי לשדולת הנשים, אני ביקשתי מכם שיעזרו לי, אז הם התקשרו למעסיק שלי, המעסיק שלי הוא שילם לי. הקו הפתוח של שדולת הנשים נותן ייעוץ משפטי ללא תמורה לכל אישה שזכויותיה עברו במקום העבודה. אנחנו זקוקות לכם. בעזרת התרומות נוכל להמשיך ולסייע לאלפי נשים ללא תשלום ולהגיע לנשים מכל הסוגים, הגילאים ומכל חלקי הארץ.